שלום לכולם, אני וחבר שלי יובל פתחנו ערוץ חדש במיינקראפט ובכל מיני משחקים אחרים. אנחנו בונים כל מיני דברים במשחקים כמו מיינקראפט, Left 4 Dead, משחקים אפילו Team Fortress, Battlefield אולי, ואפילו מאפל סטורי. הסרטון הראשון שלנו זה מיינקראפט, ואנחנו נלמד אתכם איך להכין שירותים במיינקראפט. אבל קודם כל תכירו את יובל. שלום לכולם, אני חבר של נועם ולצערי הרב, אז תקחו את נועם כי אני שונא לדבר. כן, זה היה יובל המטורף, המשוגע. אוקיי, אז נתחיל. נלמד אתכם איך להכין שירותים במיינקראפט. אוקיי, אז קודם כל נראה לכם איך זה נראה. זה החדר פחות או יותר, זה החדר. כאן נפתח את האסלה, ופה מכונה מוריד המים, ופה אפילו יש חנייר טואלט למקרים רציניים יותר, אם אתם מבינים למה אני מתכוון. אוקיי, אז בואו נלמד להכין את זה. קודם כל צריך איזה בלוק שאתם רוצים, בלוק כלשהו ואבן חצויה. זה רק בהתחלה צריך. שים פעמיים אבן חצויה ככה, עוד אחד פה, אז עוד פעמיים ככה, שים צורה כזאת. אחר כך לוקחים את הבלוק, אני עושה מהאיירון כי זה הכי יפה, אני ממליץ גם, אבל מי שלא רוצה לא חייב. אבל פה למטה לא שמים בלוק, כי פה צריכה להיות הבוכנה. חשוב מאוד שהצד החום של הבוכנה יהיה בדיוק לבלוקים, בגלל זה חשוב לשים אותם איפה שאני שמתי, אחרת זה יהיה עקום ואז לא יעבוד טוב. אוקיי, אז אחר כך שמים אותו דבר מאחורה, ושמים פה מים. רואים? חשוב מאוד לשים מים רק בבלוק האחרון, רק פה, ולא מקדימה, וגם לא לשים כמה פעמים מים, אחרת זה לא יעבוד. ולשים כפתור מעל הבוכנה, והופ, ופה אפשר לשים את החלון, כמו שאמרתי מקודם, פותחים את האסלה, כאילו, וזהו. אז אוקיי, זה החלק של השירותים. עכשיו נלמד אתכם את החלק שבו אנחנו עושים את הנייר טואלט. אז קודם כל צריך להקיף את המקום שלנו 3 פעמים. חשוב מאוד להקיף את זה צמוד כדי שזה יראה יפה, חוץ מהפתח הראשון, חוץ מהכניסה לחדר, כדי שזה יראה נורמלי והגיוני, ושלא יהיו בעיות. נסתר על הלאגין, קצת בעיה בתוכנה שלי שאני עכשיו אצלם את המחשב. וזה מזכיר לי, אם למישהו יש תוכנה טובה שמצלמת את המחשב ויכול להגיד לי, אז בבקשה תגידו לי, אני אצלם עוד סרטונים בשבילכם. וחבר שלי יובל מן הסתם. ואם אתם רוצים, אתם יכולים להגיד איזה סרטון אתם רוצים שאנחנו נעשה, על מה, ואני אגיד לכם אם נוכל לעשות אותו בהודעות ביוטיוב. אז אוקיי, אחרי שסיימנו לעשות בגובה של 3 בלוקים, סגורים את הגג מאחורה. אם אתם רוצים שזה יראה יפה אתם לא חייבים, אני סוגר בכל אופן. סגרנו את הגג, והנה ככה. רגע, איזה לאגים מעצבנים. והנה הדלת.
מצוין. עכשיו לחלק האחרון. זה, הפולטן. שם פולטן, נכנס אליו, שם בו נייר טואלט, יוצא ממנו, ומכניס כפתור. לא מוכנה, כפתור, וזהו, סיימנו. מוציא נייר טואלט, וזהו. סיימנו. אהבתם? אהבתם? תנו בלייק וסובסקרייב. תודה רבה ולהתראות.